פרסום ראשון שלא תופתעו פשוט כשתראו את הדוגמנית עדן פינס מככבת בקרוב בקליפ החדש של הכוכב הלטיני מלום. כוכב הרגטון הענק מקולומביה בחר בעדן לקליפ החדש שלו שצולם לאחרונה, ויש עוד צלע במשולש הזה, סקוט דיסיק מהקרדשיאנס. הנה הפרטים בפרסום ראשון. הסטוריז האלה והתמונות שעדן פינס צילמה לפני כשבועיים במיאמי והעלתה נראים די כמו שגרת החיים שלה, כמו עוד יום עבודה, אבל לא מדובר בצילומי אופנה רגילים. פינס מסתבר טסה בשקט להצטלם לקליפ החדש של הכוכב הקולומביאני מלומה, שם הטלטלים שלה או כל תסרוקת אחרת יככבו במשולש אהבה סוער בינו לבין החבר הטוב שלו ושל קים קרדשיאן, בן הזוג לשעבר של האחות קורטני והאבא של ילדיה, סקוט דיסיק. כוכב הרגטון מלומה, שגם הופיע כאן בארץ, דואג לשמר את פוזת המאהב הלטיני בקליפים שלו. מזה הוא עשה קריירה. כל פעם יש שם אישה יפה אחרת בתפקיד נערת המלומה. אם אתם זוכרים, כבר היה שם ייצוג לישראל. בענף היצוא של מלומה אנחנו מצטיינים, חברים.